התוכן מוגש בחסות אינטל, החברה הטכנולוגית המובילה בעולם המפתחת פתרונות מחשוב שלמים. אתם מאזינים לבזמן שעבדתם שעות נוספות בחסות אינטל, פודקאסט על שבבים, חומרה ומה שביניהם. אני לובו ויזנר, בואו נתחיל. שלום לכם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של שעות נוספות. הפודקאסט שמדבר על שבבים וטכנולוגיה ומה שביניהם, והיום יש לנו פרק מיוחד וחשוב במיוחד בעיניי, כי היום אנחנו הולכים לדבר miss... יותר miss... על אנשים ועל השפעה של אנשים ועל השפעה של החברה על אנשים, וזה מרתק בעיניי, ולצורך העניין זימנו לאולפן שלוש אורחות מכובדות. רויטל ביטן, מנהלת אחריות תאגידית באינטל ישראל, שלום. חגית פוזנר, מנהלת רכש מגוון, אנחנו נבין בהמשך מה זה אומר, שלום גם שלום. לך. ואלונה אייל פריד, סמנכלית משאבי אנוש באינטל ישראל, שלום גם לך. אז ככה, אנחנו נמצאים בעצם שנה, פחות משנה לפני ציון של אירוע היסטורי, 50 שנה לאינטל בישראל. זה מטורף כשחושבים על זה. 50 שנה זה אומר 74 בעצם, נכון? אינטל אה, תקעה את היתד הראשון כאן בארץ, זה הרבה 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 לפני כולם. בואו, בוא, אנחנו התרגלנו שיש פה נציגות לגוגל ולמייקרוסופט ולפייסבוק וכולם בעצם פה רוצים אה, peace of us, מה שנקרא, של ההגן הישראלי, אבל אינטל הייתה הראשונה בעצם לזהות את זה וגם עשתה את זה הכי בגדול. אה, אם אני ככה מסתכל על הפעילות, בטח שיש היום כבר באינטל ישראל. ואנחנו בעצם רוצים להתייחס היום, הכותרת שנתנו לפרק הזה זה ההשפעה המכלילה של אינטל על ישראל. זאת אומרת, אנחנו כולנו מבינים שיש לישראל השפעה על אינטל, חיובית כמובן, אבל אנחנו רוצים להסתכל דווקא על הצד השני, על ההשפעה של אינטל על ישראל, על החברה הישראלית, על מדינת ישראל, על, על כל הרובדים האלה שאנחנו נתייחס אליהם. קודם כל אתם השקתם לאחרונה דוח אחריות תאגידית, נכון? חדש, שזה כמובן דבר שיש לברך עליו. עדיין לא כל החברות בישראל עושות את זה. בואו בוא נקרא לכולם להתחבר לנושא הזה. אני רוצה לשאול שאלה כללית קודם כל את רויטל. מה לדעתך הופך את ההשפעה של אינטל, לפני שנרד לפרטים, מה הופך את ההשפעה של אינטל לכזאת גדולה בעצם על הסביבה שלה? אז ראשית, ציינת שאנחנו משיקים, באמת השקנו את הדוח החדש שלנו, ואנחנו כבר 17 שנה עושים את זה. וזה מרגש כל פעם מחדש, כי זאת הדרך שלנו בעצם לקחת ולאגם את כל ההשפעה של אינטל בהיבטים שונים. אינטל היא מאוד מיוחדת, ציינת שהיא חדשנית וחלוצה וגם בתחום של אחריות תאגידית וההשפעה והרצון להיות חלק מהסביבה, מהקהילה, מה... להשפיע, זה היה מראשית דרכה לפני 50 שנה, זה באמת ב-DNA, זה באמת בתרבות של אינטל. כל ה... ההיבטים החברתיים הם חלק מהבונוסים של העובדים. אנחנו כולנו לוקחים חלק במאמץ לעשות את הפעילויות הסביבתיות, לתרום לשעות התנדבות, הוא אחד מהדברים שנמצא שם. יש לנו יעדים לעשור הקרוב זאת שאני... אומרת שעובד נמדד לא רק באיכות העבודה שלו, אלא גם בנושא הזה של מעורבות חברתית, של אחריות חברתית. כן, כולנו, החברה ככה מודדת. אינטל שמה יעדים לעשור הקרוב. זה לא יעדים שכל שנה משתנים, בתחום החברתי, הסביבתי, בטיחות, אתיקה, כל הדברים האלו הם יעדים לעשור, הם יעדים שאפתניים. המעניין שהשנה עשינו מין תרגיל כזה ואמרנו בואו נסתכל על הדוח שלנו בעיניים מכלילות ונראה את כל המעגלים והאדוות של הנושא של ההכללה וזה בעצם, äh, באנו כאן קצת לספר על זה ועל ההשפעה הזאת, שהיא יפה, מאוד מרגשת אנחנו... מבחינתנו, מה שגילינו. זה <laughs> בהחלט מרגש, ואנחנו נרחיב על זה כמובן äh, בהמשך. אבל אני רוצה להתחיל דווקא בנושא של כוח אדם, כן? אלון, איתך, כוח, היום לא קוראים לזה כוח אדם, משאבי אנוש, כן. יש כבר כאלה ששינו גם את המושג הזה כבר. אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים באמת על ההון הכי גדול שיש לחברה, בטח לחברה כמו אינטל. אז קודם כל, אלונה, כמה, כמה עובדים יש באינטל ישראל? בואו בוא ניתן מספר. באינטל ישראל יש 11,000 עובדים. וואו! 11,000 עובדים. כן. שמפוזרים, אנחנו יודעים בעצם בפריסה מצפון עד דרום, נכון? נכון, לנו יש איפה... לנו בעצם שלושה מרכזי פיתוח, בחיפה, בפתח תקווה ובירושלים, ומפעל ייצור בקריית גת. שכרגע תמובן. הוא בתהליך בנייה, ויהיה עוד מפעל בקרוב. כן, המפעל הנוסף. החדש, בבנייה, כן. בבנייה, המפעל הקודם כבר, כן. כולנו מכירים אותו. הייתי שם בביקור פעם, מי שיכול להרשות לעצמו לקבל הזמנה, חוויה באמת של פעם בחיים. נכון, כי זה... כשאתה אומר מפעל, אתה חושב על... עובדים בקו ומקפלים קופסאות וכולי ופה זה טכנולוגיה בקצה גם בתוך המפעל. 아, עם רובוטים. החדר הנקי שלכם זה אחד, אחת החוויות באמת באמת מי שיכול להרשות לעצמו ת, ת, תמצאו חבר טוב באינטל שיזמין אתכם. עכשיו כשאנחנו מדברים על 11 אלף עובדים בעצם אנחנו מדברים על מגוון מאוד מאוד רחב של עובדים כי נכון אוקיי כולנו מסתכלים על אינטל אז אנחנו חושבים ישר מהנדסים. ו, ו... מפתחים ומתחתים, אבל בסדר גודל כזה, של מפעל כזה, ובכלל של, של פעילות כזאת, מצריכה מגוון או מנעד הרבה יותר גדול של עובדים, נכון? איזה, מאיפה עד איפה זה מגיע, כאילו. זה נכון, זה לא רק המספר, זה גם, אני חושבת, אחד מהעקרונות שבתוכם אנחנו עובדים, שאנחנו... באמת רוצ... מאמינים במגוון כמקדם חדשנות, כמקדם אה, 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 תפיסה שהיא תפיסה שהיא יוצאת מהקופסה, וכדי לעשות את זה אנחנו חייבים שלא כולם יראו אותו דבר, ידברו אותו דבר, יחשבו אותו דבר, וישראל מאפשרת את הדבר הזה בצורה מאוד אה, מעניינת, בגלל שבאמת יש פה הרבה סוגים של אנשים ומגוון, ומבחינתנו זו הזדמנות לקחת את אינטל ישראל ו... לדמות אותה לישראל, למדינת ישראל, ולוודא שיש לנו באמת עובדים מכל, ה... מכל הסוגים. אז, אז בואו נדבר באמת על הנושא הזה. גיוון והכללה וכל ה המילים האלה, צריך לתרגם אותם בצורה מעשית בסופו של דבר, וזה לא פשוט. נכון. צריך לתת איזה איזשהן אמות מידה מסוימות. הרי בסופו של דבר לא תתפשרו על מקצועיות של העובדים שלכם. זאת אומרת, זה צריך להיות כמו, מן הסתם כנראה הסרגל הראשון. אבל אנחנו רוצים לגוון באמת, ואינטל ידועה, אני, אני מכיר את זה גם מהצד, ידועה מאוד כנושא דגל בנושא הזה של באמת של גיוון והכללה של העובדים. תני לנו קצת דוגמה באמת, איך אתם מנהלים את התהליך הזה, איפה אתם מחפשים את, ה, את הגיוון, איך אתם מביאים את זה לידי ביטוי. מבחינתנו, אנחנו מסתכלים על גיוון end-to-end, -end. זה אומר שאנחנו מסתכלים על זה מנקודת הגיוס, אבל אנחנו מוודאים שיש לנו גיוון גם... בתוך כל uh, מחזור חיי העובד, מוודאים שהעובדים שנכנסים והם מגוונים גם יתפתחו וגם יתקדמו לתפקידי ניהול uh, ויישארו איתנו כמה שיותר. כמובן, אנחנו לא מתפשרים על איכות, uh, אנחנו לא נגייס מישהו בגלל שהוא uh, אישה או, או להט"ב או בעל מוגבלויות או ערבי או כל דבר אחר. Uh, אנחנו מגייסים אותם בגלל שהם טובים ואנחנו מאמינים שהם מתאימים לנו ושיש להם את ה, גם את היכולות וגם את ההיבטים התרבותיים שאנחנו מחפשים באינטל. אבל צריך לפתח את זה כי גיוס של ערבי או של חרדית הוא לא כמו גיוס של גבר שיצא מהטכניון אחרי מדעי המחשב. זה תהליך אחר, מקורות הגיוס הם אחרים. צורת הרעיונות צריכה להיות שונה, ההכנה של המועמדים צריכה להיות שונה, וזה אותו דבר גם כשהם נכנסים לתוך מקום העבודה, בעצם יש היבטים תרבותיים שהם הם, הם מושרשים בנו, שאנחנו בתוכם פועלים. Yeah, אני אתה... ראיתי למשל פרסומים בזמנו, אני עוקב אחרי הדובר המוכשר של אינטל, ש... ראיתי פרסומים למשל שאתם חוגגים חגים לא יהודיים גם בתוך החברה, זאת אומרת, ולא רק ה... העובדים לצורך העניין נניח המוסלמים, אלא כל החברה משתתפת בחגיגה, זה משהו שהוא נפלא בעיניי. נכון. אחד הכלים הכי חזקים שיש לנו זה הקהילות, יש לנו בעצם חמש קהילות באינטל. קהילת נשים, שבתוכה יש תת קהילה שנקראת מיני, שזה נשים אחרי חופשת לידה. קהילת להטבים, קהילת ערבים, קהילת בעלי מוגבלויות וקהילת שומרי מסורת. והקהילות האלו עוזרות לנו בעצם גם לוודא שכל העובדים שלנו מכירים את הייחוד של כל אחת מהקהילות. וחגים זה אחד מהייחודים וזה מאפשר לנו באמת גם ללמוד. וגם uh, להשתתף בחגיגה, אז נגיד אחרי הרמדאן יש ארוחת איפטר, אז אנחנו עושים את ארוחת האיפטר לא רק לעובדים הערבים, אנחנו עושים, מזמינים בעצם את המנהלים וחברים לצוות, מקסים. ולומדים בתוך התהליך הזה גם על, הח, על החג והמנהגים. עכשיו, כדי, כדי באמת לעשות את זה אמיתי ולא לצאת ידי חובה, כל מודעת דרושים היום כתוב למטה. אנחנו נותנים עדיפות לבעלי מגבלויות, <אז> כי, כי ככה החוק מכריח לכתוב. אבל אתם עושים את זה יותר, זאת אומרת, יש לכם ממש פעילות אקטיבית, כן? זאת אומרת, אתם מוודאים... שהמשרות האלה יגיעו באמת גם לקהלי היעד האלה, ולא רק איזשהו מס שפתיים. נכון, אנחנו גם מודדים את עצמנו, יש לנו ממש יעדים שנתיים ויעדים, כמו שרויטל אמרה, ארוכי טווח, שאנחנו ממש מודדים את עצמנו על עד כמה התקדמנו בהיבטים של גיוס, בהיבטים של שימור, בהיבטים של קידום בתוך החברה של הקהילות השונות. אז זה גם מאפשר לנו להשתפר באופן מתמיד בתוך הדבר הזה. אני רוצה להוסיף לובו, שהיינו בארגון צופן שמקדם תעסוקה של ערבים, חגך 15 שנה והזמינו אותנו ומאוד התרגשנו שהם ציינו שהערבי הראשון שגויס להייטק גויס בשנות ה-80 לאינטל, שזה מאוד הוכחה שזה מעבר לתוכנית זו או אחרת של שנה זו או אחרת, זה באמת חלק מהתרבות ומהאמונה של החברה איך לנהל את העסקים ואיך לגייס את האנשים, זה משהו הרבה יותר עמוק. אני מבין גם שזה לא משהו שייחודי לישראל, זאת אומרת, זו גישה של אינטל בכל העולם, כמובן, בכל מדינה, מותאם למגזרים, למיעוטים לשאלה. זאת אומרת, אני מניח כן, שבקליפורניה זאת... יש פחות ערבים ויותר מקסיקנים, נכון, אבל הגישה היא אותה גישה. זו גישה לגמרי גלובלית. <coughs> כמו, שאת, כמו שאמרת, הייחוד של כל מדינה הוא במיעוטים שלה, או בקהילות שהן בתת-ייצוג. אז פה בישראל זה באמת חרדים, זה ערבים. וארצות uh, הברית זה... Uh... דברים אחרים. מן הסתם. כן. יש לכם, הבנתי גם, דיברת על אחת מהקהילות האלה, אבל יש לכם איזשהו מודל להכשרת נשים חרדיות שאתם עושים? את יכולה קצת לספר לנו על זה? כן. בכלל עם נשים חרדיות אנחנו עברנו מאוד כזה, אנחנו עברנו ועוברים מסע, כי בעצם כשהתחלנו להעסיק נשים חרדיות לפני עשור או משהו כזה, אז המודל שהיה קיים בשוק זה מודל של כמו outsourcing כזה, חברות שמעשו... מעסיקות חרדיות, ובעצם משלמים להן פחות, ואז הן עושות את העבודה בתוך מרכז של חרדיות. ובאיזשהו שלב הבנו שזה לא מתאים לנו, ואנחנו רוצים שהחרדיות יהיו חלק, באמת מגיעות נשים סופר מוכשרות, ואנחנו רוצים שהן יהיו חלק מהחברה בצורה מלאה. לא בגטו. לא בגטו. ואז בעצם התחלנו לגייס אותם לתוך אינטל, במשכורות כמו של כל מהנדסת אחרת, ו... כחלק מצוותים שהם צוותים הטרוגנים, וזה באמת היה קודם כל אתגר כשלעצמו לפרוץ את המחסום הזה, ובעצם... Uh, היום אנחנו uh, uh, כל הזמן לומדים על שיטות חדשות. אז למשל, עכשיו יש לנו בדיוק תוכנית שאנחנו עושים אותה בשיתוף עם קמא-טק, עמותת קמא-טק, שבה אנחנו בעצם uh, מגייסים נשים uh, חרדיות, אנחנו מכשירים אותן במשך תשעה חודשים, ולאחר תשעת החודשים אנחנו בעצם uh, מחליטים... את מי אנחנו מגייסים באופן קבוע, ואחרות, אנחנו מציעים אותם בעצם לחברות אחרות בהייטק, והן כולן מוצאות... תפקידים בעצם בהייטק, אבל זה בעצם תשעה חודשים כזה של on-the-job training, שגם אנחנו לומדים להכיר אותם ולהכשיר אותם, וגם הן לומדות מה זה הייטק, מה זה חברה מעורבת וחילונית, איך עובדים בתוך זה, אז זה מוודא אחוזי הצלחה באינטגרציה בצורה הרבה יותר טובה, ובאמת הן מדהימות, הן מגיעות עם איכויות ועם יכולות למידה מאוד מאוד גבוהות, וזה, אני חושבת, זכות ללמוד זה, להכיר אוכלוסייה שביום יום פחות נחשפים כן, אליה. כן, בהחלט. טוב, קודם כל זה, זה באמת, זה, זה, זה מרגש ומרתק, אבל אני חושב שתסכימו איתי כולכם שבסופו של דבר, שוויון אמיתי יושג כשלא נצטרך קהילת נשים וקהילת ערבים וקהילת להט"ב. זאת אומרת, שזה יהיה שקוף לגמרי. אבל אנחנו עוד לא שם. לא, לא רק אינטל, כן? העולם עוד לא שם, לצערנו. נעבור לזווית השנייה, לנושא של הרכש. שזה בכלל הפתיע אותי, רכש מגוון, אני חייב להגיד שזה מושג שלא נתקלתי בו uh, עד היום, אני פחות עבדתי עם ארגונים גדולים. איך מביאים uh, גיוון, אנחנו עוברים uh, כמובן לדבר עם uh, חגית, שהיא מנהלת הרכש המגוון, uh, ומה זה בעצם רכש מגוון? מה, מה, את, את צריכה משהו, את קונה, כאילו, מה, איפה הגיוון נכנס פה? אוקיי, okay, אז uh, הגיוון הוא בזה שאנחנו, uh, כל מה ששמעת פה, מרויטל ואלונה, אנחנו עושים בעצם גם אצל הספקים שלנו. זאת אומרת שאנחנו נרצה לבחור ספקים שהם בבעלות של נשים או מיעוטים בתת ייצוג, אז ההגדרות הן זהות. אה, עכשיו, אנחנו מאוד מאמינים באותה, בעצם באותה השקפה, שככל שאנחנו נקנה ו, ונכניס רכש מקבוצות מגוונות יותר, אנחנו יכולים לראות פתרונות מעניינים יותר ויצירתיים וכולי. עכשיו אתה תשאל כמובן על המחיר, ומחיר זה פה נקודה בדיוק של ההכללה. כשאנחנו אומרים שאנחנו מכלילים את כל הספקים, אז אנחנו בעצם לוקחים ספק שהוא לכאורה קטן יותר ואולי פחות uh, הצליח להתרומם, עוזרים לו, לה, להתרומם, מביאים אותה למקום שהיא יכולה להיות שווה בין שאר הספקים, ואז הם יכולים להשתתף באותו מכרז כמו כולם. עכשיו הם לא יבחרו. בגלל שזאת אישה, או בגלל שזה מיעוט בתת ייצוג, אבל הם יצטרכו לתת את העדיפות הזאת. זאת אומרת, אתם מביאים אותם לשוקת, מה שנקרא, אבל אתם נכון. גם דואגים, נכון. שזה מעניין מה שאמרת, אתם בעצם עוזרים להם להגיע לדרישות סף כדי שיוכלו להשתתף אם, ב... אם צריך. אם צריך, כן. כן, איפה שצריך. בעיקרון יש לנו דוגמאות. מרובות של ספקים שהתחילו בתור, בין אם זה סמי נג'ה מהגליל, או אם זאת הדס מהמרכז, שהביאה משהו, הם הביאו משהו מסוים שאינטל הייתה צריכה. ואז לאט לאט הגדלנו אותם והרחבנו את התחום, ו ועד שהם בעצם הפכו להיות משהו שהוא יכול להתחרות גם בספקים גדולים ו... זה מעניין, כאילו, את, ככה אני מנסה ככה בין השורות להוציא את, ה, את, ה, את הדברים המעניינים. את אומרת, זה לא רק שאנחנו נותנים בעצם הזדמנות שווה, mm -hmm. אלא שיש לזה גם יתרונות. זאת אומרת, ספק קטן הרבה פעמים יכול להפתיע במשהו שכן, שספק גדול כנראה לא יחשוב עליו. נכון. ספק גדול הרבה פעמים, כל מה שהוא רואה זה... וכמובן שזאת הכללה, כן, אבל... <laughs> <laughs> אנחנו מדברים על הכללה היום. כן, <laughs> <laughs> אבל הוא יראה בעיקר... Cost, והרבה פעמים זה יהיה more of the same. <אח> ויש, שוב ושוב אנחנו נראה את אותם דברים. ולפעמים דווקא אתה מביא אה, אה, קבוצות אחרות, והם יודעים לעשות משהו אחר. אה, אם זאת אישה שחשיבה שלה היא שונה, והיא רואה דברים אחרת, והיא תתעדף אה, דברים בצורה אחרת, אה, זו דוגמה אחת. ואם זה אה, קבוצות שונות, תרבויות שונות, אנחנו פשוט רואים שיש לזה יתרונות. כי הם חושבים אחרת. עכשיו, הם יצטרכו להביא איזשהו מוצר או איזשהו עניין שהוא באמת מפתה מספיק, ולהיות מסוגלים להתחרות באותם ספקים גדולים. אוקיי? Mm -hmm. okay, אנחנו לא אוטומטית נעדיף אותם. אז זאת התהליך. Okay. עכשיו, גם פה, מאוד בדומה למה שנאמר לפניי, גם כאן אנחנו נמדדים. זאת אומרת, יש לנו מטרות ארוכות טווח, לעשור, על כמה כסף אנחנו רוצים להוציא אצל ספק מגוון. Mm -hmm. אז כל חברה, ובאינטל אנחנו מגדירים מה זה ספק מגוון בשבילנו. Uh, אמרנו, זה צריך להיות לפחות 51% אחוז בבעלות נשים, mm -hmm. uh, אישה. ממש יש לכם יש מדדים, ככה מדדים ככה ברורים. בדיוק. ו... הנהלה עוקבת אחרי זה, בדיוק כמו הדברים, וזה, עד שזה משפיע בסוף על הכיס של העובד. אנחנו בישראל, אבל הרי מה זה חמש, אז, אז יבוא מישהו, ירשום על שם גיסתו, ייתן לה 51% מניות כאילו, <מת> וייכנס. איך, איך אתם בודקים את העניין הזה? יפה, אז בשביל זה יש אה, חברות שמתעסקות בדיוק בזה. בדומה לאייזון, שאתה צריך לעבור הסמכה של אייזון, ויש את ארגון התקנים העולמי והישראלי, והולכים ובודקים ורואים. יש גם דבר כזה, זה נקרא WeSource. פיתוח של אינטל עם עמותת יסמין. Mm -hmm. אגב, אנחנו היינו חלוצים בזה כמובן, והיום זה הולך ומתרחב, ויותר ויותר חברות מצטרפות לדבר הזה. אתה רוצה לקבל את התקן הזה, את האייזו החברתי הזה, ש... שאתה ספק מגוון. אתה צריך לפתוח את הספרים, אתה צריך להראות mm -hmm. של מי המניות, אתה צריך להראות מאיפה הגיעו. יש להם תהליך מסודר ל-WeSource. וברגע שהם עוברים את כל הבדיקות והסכימו, אין פה שום פוילה שטיק, קבל את התעודה, עכשיו אתה מוסמך. וההסמכה הזאת בדיוק כמו איזו, היא לשנה. צריך לחדש אותה כל שנה. זאת אומרת שאם אחרי שנה זה נמכר פתאום, קיצור, לעבוד על אינטל זה לא משימה קלה, את אומרת. נכון. יש פה שיטה. כן. עכשיו... בואו בוא ניכנס ככה לפרופורציות, שאנחנו מדברים על רכש של אינטל, אנחנו מדברים, תקנו אותי אם אני טועה, משהו כמו מיליארד שקל בשנה, כן? לא מדובר בסכום זניח, זה כמות אדירה, ועכשיו... רק הרכש המגוון. רק הרכש המגוון היה. רק הרכש המגוון הוא מיליארד שקל. הבנתי. מספיק לי, אני לא צריך יותר מזה. אבל... ואנחנו עכשיו הזכרנו, אנחנו מקימים מפעל חדש, שזה נכון. מן הסתם עוד, הרבה מאוד פעילות של רכש. נכון. אה, יש לך הרבה עבודה ב, בימים האלה, כאילו... <laughs> יש לנו, <laughs> לצוות, אני לא לבד. אה, זה באמת מתחלק לפי תחומים, ואכן בתחום הבינוי יש לנו הרבה הזדמנויות. אה, אז אנחנו מחפשים אותם ומוצאים, ומנסים להביא כמה שאפשר. אז שוב, אז, אני מדגיש את זה שוב, הזכרתי את זה מקודם. גם לגבי עובדים, אבל בטח ברכש. זה לא רק שאתם קונים רכיבים אלקטרוניים. כשאנחנו מדברים על רכש, זה גם שירותים, נכון. זה יכול להיות שירותי הסעות, וזה שירותי האכלה, ושירותי ניקיון, הזדה, ובינוי. נכון. זאת אומרת, יש פה בעצם כמעט הכל. אתם, אתם נוגעים כמעט בכל תחום. זאת אומרת, כל אחד יכול להיות ספק של אינטל, אם הוא יעמוד כמובן בפני ש... סף. נכון, וזה בדיוק מה שאנחנו מודדים. בתהליך של המדידה שלנו, שנכנס לאותם מדדים, יש בעצם אה, שתי אה, שלבים, הייתי אומרת. השלב הראשון זה כסף שאנחנו מוציאים ישירות לספק, ואז אנחנו נמדוד אותו כספק מגוון, ואז אנחנו מבקשים גם מהספקים שלנו, במידה והם לא מגוונים, או גם אם כן, שידווחו לנו אם הם מעסיקים ספקים מגוונים. אז זאת גם אומרת... גם הגל שני ושלישי. בדיוק. אנחנו מכניסים לסעיף, סעיף לחוזים שלנו. עם ציפייה כזאת, מתקשרים, מסבירים ומבקשים. יש לנו כלי שפ, שפיתחנו, והספק צריך להכניס נתונים פעם ברבעון. זה סכומי הכסף שהוצאנו אה, עם ספק מגוון, ולהראות שהספק המגוון האום, הוא מוסמך וכולי. כך שההשפעה הולכת ומתרחבת, היא לא רק אה, אה, מצומצמת לספקים שאנחנו בוחרים, אלא גם לספקים שהם בוחרים. וחד משמעית זה בכל התחומים, דווקא יותר... פשוט למצוא את זה בתחומים של שירות ותחומים כאילו נוספים. יש המון המון הזדמנויות ומוצאים את זה באמת באותו כלי שפיתחנו עם יסמין, WeSource, ואז זה הכל נגיש, ואנחנו גם מעודדים עוד חברות לעשות את זה. רק השנה לפני רבעון mm -hmm. הרמנו כנס שבו שיתפנו את התהליך הזה, חשפנו עוד ועוד ארגונים, בנקים, חברת חשמל. חשפנו אותם לתהליך הזה של רכש מגוון, הכרנו להם את הכלי הזה של ווי סורס, הראינו להם איך נכנסים, איפה, וככה אנחנו עוזרים להם להגדיל עוד ועוד את הרכש המגוון בישראל. איזה יופי. זה גם, דרך אגב, משהו שקורה באינטל העולמית? חד משמעית, בטח. אני מדווחת גם לקבוצה עולמית, מבקשים לשמוע את ה... קודם כל, לשמוע איך אנחנו מתקדמים יחסית למטרות שאנחנו נותנים, וגם יש לנו פורומים שאנחנו נפגשים, המקבילים שלי בכל העולם, למשל גרמניה, שהוכרז עכשיו על הקמה בעתידית של mm. עוד מפעל, עושים שיתוף מידע. אז רגע, מה עשיתם בישראל? איזה דברים אתם עושים? ואז ככה אנחנו משתפים ושומעים, אני שומעת מה עשו באסיה, במדינות שונות, וחושבת. איפה אני יכולה להביא את זה לפה? משהו, משהו מופלא בדי.אן.איי של החברה הזאת, באמת. זה, זה... אני רוצה לספר לא, לך לא שמבחינת אחריות תאגידית ביעדי עשור שלנו... רויטל, בדיוק הגענו <אח> עכשיו לחלק של אחריות תאגידית, <אח> אז לא, יאללה. לא, כל הזמן, <אח> אז באחריות תאגידית שמנו, אחד מיעדי עשור, היה להכפיל את הרכש המגוון שלנו בעשור הקרוב. ובעצם השנה כבר השגנו את היעד הזה בכל העולם. וואו. כאילו, כולל <אח> בישראל, עם המיליארד ש"ח רכש מגוון, שזה... אחד היעדים הראשונים, ואף אחד לא האמין שזה יקרה כל כך מהר. וזה מראה את העוצמה של הדבר הזה ברגע שאנשי הרכש נכנסים לעניין הזה. אז רויטל, כאמור מנהלת אחריות תאגידית באינטל ישראל. בואי תסבירי לי קודם כל, אני מניח שכל חברה תיתן את ההגדרה של התנילית. לי את איך את רואה הגדרה. מה זה אחריות תאגידית? אחריות תאגידית ראשית היא אסטרטגיה עסקית. זאת אסטרטגיה שעובדת יד ביד עם משאבי אנוש, עם מחלקת הרכש, עם ההנהלה. היא אמורה לעבור... אנחנו רוצים לעשות את העסקים שלנו פה בישראל בצורה המיטיבה ביותר, כשנוצר בעצם ווין ווין, ווין לאינטל וגם ווין לסביבה, לקהילה, לעובדים, זה, זאת בעצם האסטרטגיה. ואני אתן לך כמה דוגמאות של הנושא הזה, אחד מהם... ששיתוף פעולה נהדר עם משאבי אנוש ועם הנהלת המפעל בקריית גת. הצורך של תושבים מקריית גת לעבוד במפעל ואולי הם לא עם השכלה אקדמאית הנדרשת הם לא בוגרי הטכניון ובכל זאת בשיתוף פעולה עם משאבי אנוש ואלונה יכולה עוד להוסיף על זה פרויקט שנקרא אופק דרום מאוד מרגש אנחנו גייסנו כמאה חמישים uh, תושבים uh, מהקהילה לעבוד במפעל הם ללא uh, השכלה אקדמית, אבל עם זאת, הם עובדים מאוד עם פוטנציאל למידה, עם מוטיבציה לעבודה. הם בתהליך של עכשיו ללמוד להיות הנדסאים. ואלונה, אם את רוצה להוסיף כן, על זה, כן. כי זה פרויקט שאותי מאוד מרגש. כן. הוא באמת עשייה קהילתית ושיתוף פעולה מדהים. רק אולי לחדד, זה לא סתם אנשים מהקהילה, אלא אנחנו הלכנו במיוחד לאנשים ש... בעצם הם, המצב הסוציו-אקונומי שלהם לא שפר, mm -hmm. והם באים מרקע קשה. הרבה מהם זיהינו דרך אה, לשכות רווחה אה, ושיתוף עם עובדות סוציאליות. ובעצם אני חושבת שמה שמעניין זה שכל התפיסה של הגיוס... היא שונה לחלוטין, אתה בדרך כלל בהייטק מגייסים לפי תעודות. איפה למדת, מה הממוצע ציונים שלך, מה הניסיון התעסוקתי שלך. פה אנחנו ממש גייסנו לפי כישורים, לפי פוטנציאל, לפי מוטיבציה. אנשים שיש להם יכולת ללמוד, יכולת להתפתח, ובעצם כשהם מכניסים, וזה, אנחנו כבר עושים את זה כמה שנים, כשמכניסים אותם לתוך מקום העבודה, ואנחנו נותנים את ההכשרה כמו שצריך, הרבה פעמים זה האנשים הכי חזקים שלנו, כי הם ב... הם באים עם מוטיבציה מאוד מאוד חזקה לצאת מה, מהמקום שממנו הם הגיעו למקום אה, אחר. ואנחנו רואים סיפורי הצלחה מדהימים, <coughs> המשפחות מחוברות, זה משפיע גם על המשפחה, כי ברגע שפתאום מישהו מהמשפחה הלך והצליח, והוא עובד באינטל והוא מצליח, אז... אז הם מתחילים להבין שחשוב להם ללכת ללמוד, ו, ופתאום הם מתחברים לקהילה הזאת שהיא אינטל, וזה זה, זה לא משפיע רק על העובד שנכנס או העובדת שנכנסה, אלא על המשפחה שלו ועל הקהילה שממנה הוא בא, וזה אני, סופר מרגש. אני רוצה שנייה, לא קרה לי עוד דבר כזה בפודקאסט של טכנולוגי, שאני עם דמעות והעיניים פשוט, את, אתם הצלחתם לרגש אותי. לא, לא רק בגלל הפרויקט עצמו שהוא מרגש, בגלל איך שאתן מדברות עליו. אני רואה את הניצוץ בעיניים שלכם, איך אתן מתרגשות מזה, וזה... אנחנו לא מצולמים, אבל חבל שאתם לא... אתם... אתם אני, תאמינו לי, האווירה פה היא, היא מדהימה באולפן, כי אני רואה דוגמה. שזה בא לכם ממש מהלב, זה לא, זה לא רק עבודה, זה לא... ואני רוצה לקשור עוד אה, היבט. אלונה לא צינה את אה, קהילת העובדים הערבים. ובירושלים יש לנו קהילת עובדים ערבים שחלקה ממזרח ירושלים ומאחר ואנחנו מסתכלים על הקהילה כמקום שאנחנו עושים בו פעילות יש לנו פעילות מאוד מאוד יפה ומרגשת של בנות, תלמידות ממזרח ירושלים שהעובדים שלנו מלמדים בעצם תוכנית בינה מלאכותית שנקראת AI for Youth שהיא תוכנית עולמית להכשיר כישורי בינה מלאכותית, והפרויקט הזה שבו העובדים שלנו מתנדבים במזרח ירושלים עם תלמידות, הם מחזירים לקהילה שלהם, יש בזה באמת משהו קסום. אני רוצה לציין אם דיברנו על הדוח שעובדי אינטל השקיעו השנה 100 אלף שעות, ואינטל, קרן אינטל העולמית נותנת מענק של עשר דולר על כל שעת התנדבות, כך שהגענו לשלוש מיליון שקל ל-250 עמותות מכל שעות ההתנדבות של העובדים, أو... שזה מאפשר לכל עובד להביא גם לידי ביטוי את עצמו בעמותה, בנושא שחשוב לו, ולקדם את זה. ההשפעה <השפעה> היא, דיברנו על, על קריית גת, ירושלים, קודם כל הבחירה במקומות האלה היא, גם, היא, היא לא מקרית. Okay, להקים מפעל בקריית גת, <השפע> שוב, בואו נזכור, זה לא היה אתמול או שלשום, כשההחלטה הזאת נעשתה... זה היה לא מובן מאליו לבוא ולהגיד, אוקיי, אני הולך לפריפריה הרחוקה, שוב, במונחים של ישראל, ודווקא שם הקים את המפעל הכי מתקדם בתעשיית ההייטק בישראל. ההשפעה היא לא רק על העובדים, ההשפעה היא בכלל על הסביבה, על, על העסקים, okay. על, ה, על הגאווה בכלל. אני ישבתי במקרה לפני חודש עם ראש עיריית קריית גת, ולקח משהו כמו שבע שניות מתחילת השיחה, עד שהשם אינטל עלה. זאת אומרת, זה הפך להיות ממש איזשהו... זה חלק מהזהות של העיר, המפעל והגאווה של, של העיר ושל התושבים שלה. ובואי תני לי עוד, עוד, עוד פירוטים כאילו באמת על, על, על המעורבות שלכם בחינוך, בק... נתת כבר שתי דוגמאות, אבל חינוך, בקהילה, בנ... איך אתם בקהילה הופכים להיות חלק מהמערג הזה. הפעילות בקהילה היא פעילות שגם מאפשרת את בניית דור העתיד לעובדי אינטל. <אז> אני כל פעם מסבירה איך הכל קשור להכל, הוא <אז> לא <אז> מנותק. אז יש לנו כמובן פעילות מאוד ענפה באקדמיה, בחינוך, בעידוד תלמידים לחמש יחידות מתמטיקה. יש לנו גם את השימוש של הטכנולוגיות שלנו, ואם אנחנו מדברים פה הרבה על הכללה, אז בחיפה... חיפה היא מרכז הפיתוח הראשון שלנו פה בישראל והראשון של אינטל מחוץ לגבולות ארצות הברית הוא מרכז פיתוח מאוד חדשני ובעצם גם מהעובדים יש איזשהו צורך לקחת את הטכנולוגיות ולהשפיע באמצעות הטכנולוגיות ויש לנו פרויקט מקסים עם המרכז לחיים עצמאיים בעיריית חיפה וקהילת עידן הקהילה שלה, שעוסקת ב, ב care ועובדים עם מוגבלות ואנחנו בעצם בנינו שם סימולטור שמאפשר שיח מכליל באמצעות טכנולוגיות, כאילו הוא שם את ההכללה בצורה מאוד מוחשית, משהו שמאוד מאוד מרגש. אני רק אתן דוגמה מה עשינו שם. אז ראשית הקלטנו כל מיני רעשים, צבעים, דימויים, תמונות, וטכנולוגיות ASMR. ו... ראינו איך בעצם צליל מסוים יכול ליצור אצלך טריגר אחד ואצלי טריגר אחר, וזה mm -hmm. העניין של ההכללה, שכל מה ששומעים, רואים, כל אחד מקבל. כל זה אחד ה... מהזווית אז... שלו. נכון. <אח> גם uh, יחד עם המרכז לחיים עצמאיים, uh, בן אדם שהוא, כשמוגבל uh, um, uh, uh, ראייה, הוא בעצם הצליח לנגל על מקלדת uh, V.J. Uh, באמצעות הפיתוח של העובדים שלנו. זאת אומרת, גם לקחת את ה-core business שלנו, שזה הטכנולוגיה לטובת הקהילה. <אח> גם, זה כן. <אח> <אח> ראינו שיש גיוון במשאבי אנוש, וראינו שיש גיוון ברכש, אז אני בטוח, וגם אני שומע מדברייך. שיש גיוון גם בפעילויות ההתנדבותיות, זאת אומרת, אתם לא הולכים על איזשהו עמותה אחת או בוחרים איזשהו כיוון אחד, אתם בעצם, כל הפעילות החברתית והקהילתית וההתנדבותית גם היא מגוונת בעצם. הרבה <עוד> מהפעילויות הקהילתיות נולדות, בעצם מקדמים אותן, הקהילות שאלונה סיפרה עליהן. זה, זה אותם נושאים שחשובים, כי חשוב לנו גם להיות בקהילות שלנו, איפה שאנחנו נמצאים. זאת אומרת, יש גם לפעילות הקהילה, יש הרבה מעגלים. יש כמובן את הערים שאנחנו נמצאים, חיפה, קריית גת, פתח תקווה, ירושלים. יש את הקהילות עובדים שדוחפים לנושא הזה. אנחנו עובדים עם עמותות של להט"בים, והפעילות שציינתי עם קהילת עובדים. עם מוגבלות, mm -hmm. עם המרכז לחיים עצמאיים והקהילה הערבית במזרח ירושלים. זאת אומרת, בסופו של דבר כל הדברים נשזרים, וכמובן שמעל הכל יש את הדגל החברתי שלנו, שהוא קידום מדע וטכנולוגיה מתוך ראייה, שזה הדבר המרכזי למוביליות חברתית וליצירת את דור העתיד והתחזוקה הזאת של הסטארט-אפ ניישן הזה שאנחנו חיים בו. לגמרי. 네, גם <אנת> <אנת> אם אני יכולה להוסיף, אחד מהדברים, אנחנו מדברים המון על גיוון, אבל יש גם את ההכללה, <קד> <קד> וזה בעצם היכולת שבסופו של דבר כשהעובדים נמצאים בתוך אינטל, הם מרגישים חלק ממקום, והפעילות ההתנדבותית היא חלק מהדרך שמאפשרת לנו שהעובדים ירגישו שהם חלק מהמקום. ורק ככה לסבר את האוזן, אנחנו בדיוק קיבלנו את סקר סביבות הרצון השנתי שאנחנו עושים. אחד מהנושאים שאנחנו בודקים בו הוא הנושא של בעצם inclusion, הכללה, וקרוב ל-95% מהעובדים אמרו שהם מרגישים שאינטל היא מקום שמכליל ושהם מרגישים בנוח להיות מי שהם. זה מאוד לא מובן מאליו ממש. בחברה שבה יש גברים, נשים, בעלי מוגבלויות ערבים, חרדיות, חרדים, להט"בים, שכולם מרגישים בנוח להיות מי שהם, ושאנחנו מצליחים לייצר שיח שהוא שיח משותף בעיקר עם מה שקורה כרגע במדינה. אני חושבת שזה מין מודל כזה שרגע שנייה מזכיר לנו שאפשר לחיות ביחד, ואפשר לחיות ביחד בצורה טובה, וגם שכולם יתרמו אחד מהשני, ואני חושבת שזה זה משהו שהוא מעבר ל, לעניין העסקי, שכמובן יש גם אותו, העניין באמת החברתי, בעיקר במקום כמו ישראל, שבו הדבר הזה הוא כל כך תוסס וגועש, הוא, הוא, הוא מעורר תקווה, הוא מעורר תקווה שאפשר לחיות פה ממש במדינה. ממש ממש כך. רויטל, אני רוצה עוד שאלה אחת רק על הנושא שלך. פעילות ספציפית, תוכניות האקדמיה של אינטל, שגם שם בעצם יש גיוון מאוד מאוד גדול באוכלוסיית הסטודנטים. כן, אז בשנה האחרונה, ככה מכל התוכניות ש... מנינו, ראינו שקרוב לעשרת אלפים, יותר מעשרת אלפים סטודנטים נחשפו לטכנולוגיות של אינטל, לפעילויות של אינטל, ביקרו באינטל. זה שוב שיתוף פעולה גם עם היחידות העסקיות הטכנולוגיות, גם עם משאבי אנוש, כי בסוף זה, זה, זה המרקם, זה מאוד חשוב לנו לשמור את הקשר עם ה... עם האקדמיה, עם כמובן, הן בהיבטים של קורסים, אנחנו משפיעים על התוכנית לימודים, על הקוריקולום באוניברסיטאות, אנחנו, העובדים שלנו מעבירים קורסים ומשפיעים. בסוף, זה, זה גם חלק מההשפעה שלנו, היא באקו-סיסטם, mm -hmm. האקדמיה, ללא ספק האקו-סיסטם, שמשם בעצם, זה גם חלק מדור העתיד, זה גם... Uh, תראה, אני הייתי בא, באיזשהו אירוע של הטכניון, שדיברו על uh, 20% אחוז מהסטודנטים מה, בטכניון הם נשים, ואנחנו רואים את זה uh, כמשהו שאוקיי, גם אצלנו באינטל 26% אחוז הם נשים, ואחר כך אנחנו הולכים לתיכונים והחמש יחידות, זאת אומרת, זה ההשפעה שלנו כחברה עסקית. בהיבט של לקחת גם אחריות מעבר ל לעשות העסקים שלנו, בעצם להניע את נושא הבנות למדעים אני, אני, מהתיכונים אני להתייחס... עד האקדמיה, עד התעסוקה. אני רוצה להתייחס למשהו שאת אומרת פה בעצם כחשוב בין השורות, אבל הוא מאוד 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 חשוב. אחריות תאגידית בכלל, כל הנושא הזה, גיוון וכלל, כל... חברות צריכות להבין... שזה לא מדובר ברק, רק היי hey, אני אדם טוב, היי hey, אני מוסרי, זה חלק מהביזנס פלן, מהאסטרטגיה העסקית של החברה, וזה לא גס, זה בסדר לבוא ולהגיד חברה אני תורם לחברה, וזה עוזר לי לעשות עסקים. לא רק שזה בסדר, אני חושב שזה הכרחי, כי אם אתה מתייחס רק אל התנדבות, אז הרי ברגע שיהיה קצת קשה, זה הדבר הראשון שיפסיקו לעשות. אם זה חלק מהDNA, חלק מהאסטרטגיה. העסקית של החברה, זה נמשך גם בזמנים קשים. ושוב, זה לא גס, זה בסדר להגיד, אני בן אדם טוב, אני חברה טובה, אני תורם לחברה, וזה גורם לי לעשות עסקים טוב יותר. וזה חד משמעית, אני מסכימה איתך, וגם אני חושבת שכדי לקדם אסטרטגיה כזאת בצורה מאוד מאוד משמעותית, חייבים שההנהלה של החברה והמנהלים שנמצ... והמנהלות שנמצאים בתוך החברה, מרגישים ומרגישות את זה ומאמינים בסופו של דבר שבאמת זה תורם לבוטום ליין, אחרת... אנחנו חברה עסקית בסוף. בדיוק, בדיוק. אז אני חושבת שלא צריך להתבייש בזה, נהפוך הוא, צריך לעשות עבודה עם ההנהלות כדי לעזור להבין מה הערך המוסף העסקי שיש בגיוון ובהכללה. אחר כך יש גם את ההתנדבות ואת התרומה לקהילה ובעצם את ההשפעה. שזה גם לזה יש אספה חיובית, דרך אגב. שאנחנו מאוד מאוד גאים בזה, אבל זה מתחיל בזה שבאמת זה תורם לנו. אנחנו באמת מאמינים שזה תורם לנו. דרך אגב, מחקרים מוכיחים שלפחות הדור הצעיר יותר, מה שאנחנו קוראים דור ה-Z או ה-Millenials, מייחסים חשיבות מאוד מאוד גדולה לאחריות תאגידית של עסקים שהם באים לקנות מהם או לצרוך אותם. משהו שהדור שלי, אני חייב להגיד, קצת פספסנו. אנחנו בעיקר הסתכלנו על המחיר, וזה מרגש לראות שזה מחלחל גם לצד של הצרכן, שזה חשוב לו שחברה תהיה אחראית. זה גם גאוות יחידה של העובד. זאת אומרת, היום, כמו שאתה אומר, הדור הצעיר, אוהב לקפוץ ממקום למקום mm -hmm. ולעבור מהר מאוד לחברה אחרת. אחד הדברים שימשוך אותם לאינטל זה באמת אגב, גאוות יחידה הזאת. את יודעת, קודם כל זה מאוד חשוב מה שאת אומרת, אבל את ממש, מה שנקרא, הרמת לי להנחתה על השאלה האחרונה שרציתי כי זמננו תם, שאלה שלא נמצאת על השולחן, היא לא נמצאת בתחקיר, אבל אני חייב לשאול אותה כמי שמנחה כבר אה, לא מעט פרקים של הפודקאסט של אינטל, יש תופעה שבעיניי ייחודית. ואני רוצה לשאול אה, אה, דווקא את, אה, אה, את אלונה כמנהלת, כסמנכ"לית משאבי אנוש, תסבירי לי את התופעה הזאת שעובדי אינטל לא עוזבים את החברה. אני, כל מי שאני מראיין פה בפודקאסט הזה, ואני שואל תמיד כזה, אתה יודע, בשלב ההיכרות, טוב, נו, כמה זמן אתה עובד באינטל? התשובה הכי נמוכה שקיבלתי עד היום היה 15 שנה. כאילו, והיו תשובות הרבה הרבה יותר גבוהות. מה סוד הקסם של החברה הזאת, במיוחד בעולם ההייטק, שאנחנו יודעים שכמו שאמרת, אנשים קופצים כל שנתיים-שלוש, מה סוד הקסם שאנשים נשארים פה 20-25 שנה? אני חושבת, נכון, קודם כל נכון, והממוצע ההישארות אצלנו הוא הרבה יותר גבוה מחברות אחרות. ואני חושבת שזה שילוב של המון גורמים. קודם כל העבודה היא מעניינת ומאתגרת. אינטל היא חברה ענקית, ובישראל באופן ספציפי עובדים על טכנולוגיות שהן הטכנולוגיות הכי מתקדמות של אינטל. אז הרבה פעמים חברות רב-לאומיות בישראל, הן מקבלות איזשהו פרויקט שהוא צדדי. אצלנו זה באמת הפרויקטים הכי אסטרטגיים של אינטל, הם נמצאים בישראל. זה אחד. שתיים, בגלל התרבות. אז יש תחושה שטוב לי לבוא לעבודה. אנשים שנמצאים בעבודה זה אנשים שאני אוהבת לעבוד איתם. המנהלים שלנו הם, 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 הם בעצם מנהלים שמקבלים הכשרה להיות מנהלים כמו שצריך. אז הם מנהלים טובים, אנחנו רואים את זה בכל הסקרים, מקבלים ציונים ענקיים. ובעצם זה שזו חברה גדולה, עובדים יכולים להתפתח ולעבור בין תחומים, ויש המון תחומים בתוך אינטל שאפשר לעבור. ביניהם, וביחד, וב, כשמייצרים את כל הדבר הזה, ויש תחושת משמעות, ויש לי את הצוות, ויש, ויש לי מנהל שאני אוהבת, ויש לי יכולת להתפתח, וגם נענים כמובן כל הצרכים הפיזיים שלי, mm -hmm. אז כאילו אנחנו עונים על כל yeah. היררכיית yeah. הצרכים yeah. ש, זה, זה של באמת, בני זה, האדם. זה מדהים בעיניי, וכמו שאמרת, בן אדם רוצה לעזור, לעבור תפקיד, אז במקום לעבור חברה, הוא פשוט עובר תפקיד בתוך no. אינטרשט, זו גמישות שלא כל חברה yeah. מאפשרת. Yeah. היה לי פה מישהו ש... עכשיו הוא מהנדס חומרה, ולפני כן הוא היה בכלל בכספים, כאילו, שאני, אני לא מדבר על לעבור ליד, זה, זה ממש שינוי קריירה בתוך החברה, שזה, כן. שוב, יפה שזה מתאפשר. אה, רויטל ביטן, חגית פוזנר, אלונה אייל פריד, היה לי ממש לעונג אה, להיות איתכם, זה נגמר תמיד הרבה יותר מהר ממה שמצפים, <laughs> ככה זה כשנהנים. לנצח הפרק הזה ייזכר בתור הפרק שבו לובו בכה. אבל אני מקווה שהמאזינים שלנו קיבלו, אני מאמין שהם קיבלו הרבה הרבה יותר מזה. תודה רבה לכם שוב, אני לובו ויזנר ואנחנו ניפגש בפרקים הבאים של שעות נוספות, ביי.